יפה מאוד, אתם רוצים כולכם ביחד, מאוד יפה. ארבע מחמש, אתה יכול לסגור טיפה יותר את הטווח. עשן, אפל, טוב. מקום לפנייה לימין. ימינה, פנה. זהו, תשמרו ככה, המבנה שלכם כרגע ממש טוב. אוקיי, אחרי הקהל אנחנו יוצאים שמאלה עם טיפוס. ופנייה שמאלית חדה, תהיו מוכנים. שמאלה, פנה, טופ. טיפה מרים. מחזיק את ה-45. מחזיק. יופי, נראה מצוין. לאט לאט מתיישר. אוקיי, ישירה ואופקית. אנחנו נלך ימינה, נסתדר לטור. ונעשה רול לכיוון הים. תיכנס סלוט אחריי, ארבע זוז אחורה. שתיים דבר במקום. שלוש, כנס אחרי שתיים. היי, אבל אתה לא רוצה לעשות את הטור לפני המסלול? שלוש דבר במקום. שתיים במקום. ארבע לסגור טיפה יותר, 1, 2, 3 מרחקים טובים. זהו, ארבע תישאר פה במקום הזה אם אתה יכול. זהו, תשמרו מבנה כזה, זה מצוין. נראה יפה, יופי. לאט לאט מתיישר. אוקיי, מצרת ל-100% עכשיו.
בלי טופים. כי אם יהיה טופים ולשמור, זה זורק אותנו הצידה. פשוט תקפו אחריי, נסק נעה עדינה ימינה ואז נגלגל דרך שמאל. לאט מתיישר לכיוון הקהל מעל הראש. מתיישר. מרקצת מינוס 5 לירידה. תפסים קצת מיצרת 100. יש לנו עשן, נכון? חיובי, כולם עם עשן, נראה מצוין. אוקיי, איקון ללופ, אני אמשוך חזק, אנחנו 350 לא מספיק. איקון ללופ. לופ, אפל, טוב, מושך. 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 מושך, טיפה משחרר וירדים למטה, באותו קצף, לא נוגע. מושך, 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 קשר. עליתי, סורי. לא צפוי. כן, מוריד מצלת לתשע וחצי, 95 מצלת עכשיו. אני רוצה מדורג לימין. שתיים, אתה נצמד אליי. שלוש, תעבור למדורג לימין אחרי שתיים. ארבע, זוז אחורה. אחד, שתיים, שלוש נראים מצוין במבנה, ארבע קצת בחוץ, צמצם טיפה.
להתקשר? אתה בעצם מקיף את השדה. מתיישר לאט לאט. כן, אנחנו רביעה, מתחיל מטופ אחרון ושוברים ימינה קו האופק, שוברים קו האופק. 3G בפנייה, שבירה, מוכנים? אחד בלי השם. אחד, איפה אתה? לא מזהה אותך. לפני השם בפיינל. קיבלתי. אתם רשאים לפתוח חופה בזמנכם חופשי. בום! מי הפליט את החופה? וואו!